שלום כולם, וכן חזרתי כמו שאמרתי בפרק הקודם בשרת הזה, שלא יודע מה קרה לו, צריך לפעול, כאילו כשאנחנו קדים דברים כאלה שאנחנו יכולים לראות שלג. אני קוראת לא חשוב. למה שתרגו אותו? עכשיו זה באחרון יותר. קודם היה כאילו ילחמויות כאלה. רגע, אני בודק משהו. בואו נלך. והנה כאן זה הטיימר שאני צריך לחכות. חזל משעמם. אז אני מכיר אותך. זה חבר שלי. לא, אני אקח דיימון. לא רע. נספור. סלש. זמן. לא. עוד כותבים אני. 10. טוב, אני מעדיף יותר מים אותנו. חוזר ועושה את זה ב-PvP. הנה, PvP הכי קשה. לא מחליפות דיימונד כזה, כאלה. גם לי יש חליפות דיימונד. כמה? אבל אני מעדיף לא להכניס אותם. אולי אני אכניס. כי פשוט משחק עם זה. ללכת החוצה. אם אתם שומעים, יו! חרבות. לזלזל איתכם. טוב, אני הולך למקום. מה אפן? שבו יש את כל הדברים. הנה שם. מה? עכשיו הרגו אותי תוך שנייה, אבל לא נראה לי כאן ספיידרמן. דווקא הרגו אותי תוך שנייה. טוב, אני אעשה. הנה, תסתכלו את כל הדיימון שיש לי. טה-דה. לא. סתם ניקח את זה. אכפת לי מילה. עכשיו כל מי שיורד לכאן אני רוצה להרביץ לו. אני כזה הורג אותו ואז לא. מישהו עוד זה לא הצלחתי. טוב, נדמה לי שלא שומעים אותי בסרטונים, אז זה מעצבן. אז בפעם הבאה יקנו לי מיקרופון ואני אולי אצלם את הפרקים. נו, מה יש לכם? אולי יש לך דיימון שררצה. זה לא העניין זה פשוט לסתום את הפה ולעשות PvP. זה העניין. טוב, אז נראה לי שאני אסיים את הפרק. אז יאללה ביי. ביי.